שמעתי בארצות הברית, הגיע צבא אחד לבית של יהודי כדי לצבוע את ביתו. היהודי נותן הוראות לצבא ואומר לו, תצבע לי את כל הבית, מדויק, טוב, אל תשאיר שום פינה שלא צבעת אותה. אבל אני מבקש ממך דבר אחד, מול הדלת, תשאיר לי עמה על עמה. משהו כמו 50 סנטים על 50 סנטים, שאל תצבע אותה. שאל אותו הצבע לא יהודי, תגיד לי למה, מה הבעיה? זה אותו מחיר, אני גם ככה צובע. אומר לו יהודי, כנראה שאתה לא מודע לזה, אבל במסורת שלנו, יש לנו חיוב להתאבל על בית מקדש שנחרב. בית המקדש שלנו חרב, אנחנו עושים זכר לזה. אומר לו, הצבע לא יהודי, וואי, אני מצטער, לא ידעתי, לא שמעתי, לא הייתי מעודכן כאן, לא שמעתי בחדשות. אומר לו היהודי, זה לא היה עכשיו. זה היה לפני 1952 שנה. 1952 שנה, מאז שנחרב בית המקדש. אומר לו הצבא בתמיהה, מה? לפני 1950 שנה ואתם עדיין מתאבלים? מה שהיה, היה. היהודי ניסה להסביר לו. אבל השאלה היא, מה אנחנו מסבירים לעצמנו? מה אנחנו אומרים לעצמנו? היום, ביום הזה שחז"ל תקנו לנו, שכל אחד מאיתנו צריך לשבת על הרצפה, לצום, להתבונן, במעשים שלו, במעשים שלנו, שגרמו חורבן בית מקדש. יכול להגביר אותי קצת? לא צריך ליצור. חז"ל מגלים לנו הרי שדור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו. באופן כללי כדאי לנו לדעת שהעבר הוא הבית ספר הטוב ביותר עבור כל אחד מאיתנו. אנחנו לא זונחים את העבר, אנחנו רוצים ללמוד מהעבר, אנחנו רוצים לתקן את העבר על ידי מעשים פה בהווה. וזה היום הזה של תשעה באב, יום של התבוננות, יום של חשבון נפש, יום של לימוד. כי חז"ל לימדו אותנו שדור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו. וכל שנה ושנה, ביום, בשבוע שחל ליל הסדר, באותו יום בדיוק בשבוע, תמיד יחול תשעה באב. חז"ל אומרים, מה הקשר? למה כל שנה ושנה סידרו לנו חז"ל שבאותו יום בשבוע שחל ליל הסדר, בצאתי ממצרים, יחול אותו לילה שנקרא ליל תשעה באב, כשיצאנו מירושלים. חז"ל מסבירים לנו שכמו שבליל הסדר חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, עם כל ההרגשה, עם כל ההתרגשות, באותה מידה אנחנו צריכים הלילה הזה להתבונן כאילו נחרב בימיו, כאילו בירושלים עכשיו חורבן, ירושלים עכשיו הרג, ירושלים עכשיו מיליוני הרוגים, דם נשפך כמים, אש, דם, תמרות עשן, סבל, בכי, חורבן. אז
כמו שאני צריך לראות את עצמי שיצאתי ממצרים בפסח, אני צריך לראות את עצמי היום כאילו יצאתי מירושלים, כאילו נחרב בית המקדש. רק מה העבודה שלנו היום? חז"ל אומרים כך, ההבדל בין בית ראשון לבית שני, בית ראשון נתגלה אבונם, וממילא נתגלה גם קיצם. בית ראשון נתגלה אבונם, אנחנו יודעים בדיוק למה בית המקדש נחרב, בגלל שלוש עבירות של שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה. זאת אומרת, קודם כל, כל יהודי צריך לחיות עם ההרגשה, אין מקרה בעולם. אין מציאות שפתאום סתם חילות מגיעים, מתקיפים. אין סתם מקרה של ניסיון חדירה של חיזבאללה, אין מקרה בקורונה, אין שום דבר כזה. תמיד יש לזה סיבה רוחנית. תמיד יש לזה סיבה של מעשים, ובבית ראשון התגלה אבונם, לשון חז"ל, העבירות של גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. והגמרא אומרת שבגלל שנתגלה אבונם, נתגלה קיצם. הם חזרו אחרי 70 שנה, הבית ראשון נחרב, וכעבור 70 שנה חוזרים לארץ ובונים את בית המקדש השני. אך לעומתו בית מקדש שני, שאנחנו חלק ממנו, אומרת הגמרא שבית מקדש שני לא נתגלה אבונם, לא נתגלה אבונם, ולכן לא נתגלה קיצם. 1952 שנה כבר, לא נתגלה קיצם, אנחנו לא יודעים מתי זה יסתיים. למה? כי לא נתגלה אבונם. שואל רבי יונס אייבשיץ, בספר שלו יערות דבש, הוא שואל שאלה מאוד פשוטה, אני לא מבין, מה זה קשור? מה זה קשור אם נתגלה אבונם, נתגלה קיצם? מה זה קשור? אם לא נתגלה אבונם, לא נתגלה קיצם, מה שייכות? שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, הוא שואל, למה לא נתגלה אבונם? אם אני אשאל כל אדם ברחוב, תגיד לי, מה, למה נחרב בית מקדש? הוא יענה לי, בגלל שנאת חינם. אז הנה, נתגלה אבונם. למה זה נקרא שלא נתגלה אבונם ולא נתגלה קיצם? מביא הרב אייבשיץ יסוד, שעבורנו יהיה הפתיחה לשיחה שלנו. והיסוד הזה הוא אומר שהחצי תרופה היא לדעת שאתה חולה. כל אחד חייב להיות מודע לחסרונות שלו, מודע לטעויות שלו, מודע לכישלונות שלו, מודע לעבירות שלו. בית ראשון הם הזדעזעו מעצמם, כי הם עשו מעשים באמת מזעזעים של גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים. מן הסתם אדם שרוצח, גם אם באותו רגע השני יצבן אותו, והיה לו את כל התצדוקים שבעולם. אבל אחרי זה הוא יושב בבית, אחרי זה הוא יושב בכלא, וחושב, מה עשיתי? אני רצחתי בן אדם. הוא רואה את המשפחה בוכה, כללים אותו בבית המשפט, הוא מבין, יו, מה עשיתי? מה עשיתי? אז נתגלה אבונם לעצמם. הם הבינו את הטעות שלהם. נתגלה אבונם עבורם, אז ממילא ברגע שאדם מודה, חטאתי, אז מודה ועוזב ירוחם. אז בורא עולם אחרי 70 שנה מחזיר אותם, כי זהו, הם הפסיקו, הם הזדעזעו מהמעשים שלהם, הם עצרו, זהו, הם כבר לא עושים את זה יותר. לעומת זאת בית שני, שיקיריי, כל השיחה הזאת, אני מדבר לעצמי, אני בטח לא זה שראוי לדבר עכשיו, אבל חז"ל אומרים שדור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו, אז אני חייב לזעזע את עצמי, אני חייב לדבר לעצמי, קצת שלם שלי ייפתח, קצת שאני לא אוכל להמשיך איך שאני כרגיל, כאילו שום דבר לא קרה. ואם אני רק אעשה סיבוב בבית חולים, ונראה כמה אנשים מונשמים עכשיו, וכמה אנשים סובלים, וכמה אנשים מתמודדים, אז יכול להיות שזה המעשים שלנו. שלי, שלך, שלך, אני, כל אחד מאיתנו יגיד בשלי, השר הגדול הזה, כך אמר יונה. יונה הרי נמצא באונייה, הוא בורח מבורא עולם, כביכול לא רוצה להתנבא על נינווה. יחד איתו יש שם 70 עובדי עבודה זרה ומתחילה סופה בים. יכול היה להאשים את כולם, זה ההם, מה אתה רוצה? תראי מי אני בספינה, והוא אומר, לא, בשלי השר הגדול הזה, אני השם, אני השם. אומר רבי יונה סנאי בשיט, בית שני לא נתגלה אבונם. לעצמם. אדם יכול להיות שהוא הולך בעולם הזה ומרגיש שאני בסדר גמור. בסדר, תראה, אף אחד לא מושלם.
אבל אני לא, אתה יודע, חס ושלום, בגללי לא נבנה בית מקדש, בגללי יש חורבנות, בגללי יש כל כך הרבה צרות בעם ישראל, מה זה קשור? בית שני לא נתגלה אבונם לעצמם, ממילא לא נתגלה קיצם. והוא כותב כך, כל זמן שהסיבה המביאה החולי לא תוסר, כל זמן שלא נתקן, כל אחד ואחד מאיתנו, כל זמן שהסיבה המביאה החולי לא תוסר, אי אפשר לרפוא את החולה. בכל מרקחת ותרופות שבעולם, עד שלא נתקן את המעשים שלנו כל אחד לעצמו, אין אפשרות בעולם שמשהו ישתנה. רק אדרבה, זה יהיה גרוע יותר וגרוע יותר וגרוע יותר. אלי ציון בצריה, כמו אישה בציריה. חז"ל אומרים שכמו שאישה בהיריון, אז הצירים הולכים ונהיים דחופים יותר, כואבים יותר. ככה חס ושלום הצרות יכולות להיות גדולות יותר, גדולות יותר, גדולות יותר, אם לא נעשה משהו. ומה אני צריך לעשות? מה כל אחד מאיתנו צריך לעשות הלילה הזה, במשך היום הזה? קיבלת יום מתנה מבורא עולם, יום של 24 שעות של התבודדות עם עצמך. איכה ישבה בדד, כל אחד צריך לשבת עם עצמו. עזוב חברים עכשיו, עזוב אנשים, שבי עם עצמך, שב עם עצמך, פשפש במעשיך, מה אני יכול לתקן? מה קורה איתי? לאן אני הולך? אני לא יכול להמשיך את החיים שלי כאילו כלום לא קרה. יום אחד בשנה תעצור את החיים שלך. להבדיל, כמו שאמרתם פעם, זה כמו פרסומת. מה זה פרסומת? מפרסמים. תשמע, אתה חייב את זה, אתה חייב את זה. פתאום אתה מרגיש, וואו, לא חשבתי על זה באמת. לא חשבתי איך אני מסתדר בלי זה. להבדיל, לא אותו דבר, יום תשעה באב, זה יום של פרסומת חזש כביכול. על בית מקדש, אתה לא מבין מה אתה מפסיד, אתה לא מבין מה אתה חסר. בואו ננסה להבין מה אנחנו חסרים. אז קודם כל להבין יסוד, והיסוד הזה דיברנו עליו שנים שעברו, אבל בואו נסדר אותו. תבינו כל הצרות שיש היום, כל הצרות שיש היום סיבה אחת להן. זה שאנחנו במצב שאנחנו נמצאים בך רוחנית. והגמרא מספרת על שכנה של רבן גמליאל. לרבן גמליאל הייתה שכנה שהיה לה בן תשחורת, הוא אומר. בן תשחורת, הוא אומר, בן חשוב. ולא על אף אחד מישראל, הבן שלה נפטר, והאישה לקחה את זה מאוד קשה מן הסתם, היא הייתה בוכה לילה ויום, הבן שלה. זהו, החיים כבר לא יהיו אותו דבר. הייתה שכנה של רבן גמליאל, ורבן גמליאל היה שומע אותה. ואני אצטט לכם את הגמרא, ואומרת הגמרא, רבן גמליאל היה שומע אותה בית קולה, והיה נזכר בחורבן בית מקדש. והיה בוכה, בוכה עמד שנשרו ריסי עיניו. שימו לב טוב, תאמין? השכנה של רבן גמליאל, הבן שלה נפטר, זה כואב, זה קשה, נכון? הוא שומע אותה בוכה בלילה, והוא מתחיל לבכות איתה, למה? כי הוא נזכר בחורבן בית מקדש? מה זה קשור? תבכה איתה, תראה, האישה הזאת איבדה את הבן שלה. אבל אף אחד מישראל שלא נדע מה הדברים האלה, אני אומר לכם, יש לי סבתא, שתזכה לאחות עם משנים. אני קורא לה מאמא. מאמא זה אמא ביידיש. מאוד יקרה לי. והיא קוראים יצחק, על שם הבן שלה שנהרג במלחמת ששת הימים. קראו לו יצחק. הוא היה בן 26, הוא היה שלושה שבועות לפני חתונה. וסבתא שלי, החיים שלה בחיים לא יהיו אותו דבר. כמה צער יש בעולם. כמה אנשים סובלים. אז ששמע את זה רבן גמליאל את הבכי שלה, של אותה אישה, הוא נזכר בחורבן בית מקדש. שואל רב חיים זייצ'יק, מה זה קשור? אתה רוצה תבכה איתה על הבן שלה, מה אתה נזכר שם בחורבן בית מקדש? מה זה קשור? אז הוא אומר שזה היסוד שכל אחד אתה צריך להפנים. שהמצב שלנו כרגע הוא לא מצב אידיאלי, הוא לא מצב נכון, הוא לא מצב בריא. אני אצטט לכם מה שהוא אומר. רבן גמליאל בכה על הצער של האישה באמת, הצער הפרטי. להשמיניד נזכר בחורבן בית מקדשנו, דהיינו שהרגיש כי כל המאורעות וכל הצרות, תחשוב, אף אחד מאיתנו לא דמיין לפני חמישה חודשים
שיהיה מצב של קורונה, שיהיה מצב שאנשים בלי פרנסה, שאנשים בריאות, שאנשים איבדו את היקירים להם ביותר, שאנשים נמצאים בלחץ ופחד, מה יהיה, מתי זה יסתיים, איך זה יסתיים. ואף אחד מאיתנו לא יודע באמת אם זה רק ההתחלה, מה יהיה בצפון, מה יהיה, אף אחד לא יודע שום דבר. זאת אומרת הרב, שכל המאורעות והצרות והאסונות הפרטיים, בשל אסון גדול שקורה לנו, חורבן בית מקדש, הוא האסון העיקרי והגורם הראשי לכל המאורעות והצרות הפרטיים. שלולא לא היום מגיעים כל הצרות, אם לא היה נחרב בית מקדש, אם היינו מוצאים מצב טוב, וישבתם לבטח בארץ, וליהודים הייתה אורה ושמחה, והעולם היה מתוקן, ואין כל אומה ולשון שולטים בנו, כבוד השם היה מתגלה בעולם, אז הכל היה יכול לראות אחרת, הכל היה יכול לראות אחרת. אבל שוב המעשים שלי יכול להיות שהם גרמו לזה. כל אחד מאיתנו מתמודד, הרי כל אחד מאיתנו מתמודד, ואתה יודע, הקורונה זה רק משהו קטן, אתה שומע על אלה שיש ככה וככה, ונכון זה קשה, אבל מבחינה רוחנית. רק היום מישהו ככה ניגש וסיפר לי על בחורי ישיבה שמתמודדים, בחורי ישיבה שלא נמצאים במסגרת, והיצר המשגע את כולנו. בנות מתמודדות, בנים מתמודדים. הייתה לי הרגשה כזאת היום, סתם, כי אתה יודע שאני מדבר לעצמי ככה, מדבר עם בורא עולם, רציתי להגיד לו, כאילו, אבא, היא לא... כאילו, תעזור לנו, לא יישארו לך חיילים. אחד מאיתנו שלו נפילות מדי פעם, אלפים אדם גם התייאש מעצמו. כבר אין לו כוח, כבר תמיד, בסדר, נו, עוד פעם נסו להתחזק, ועוד פעם נסו לשמור על עצמו. ועוד פעם הוא נופל. ועוד פעם מבטיחה שזה הפעם האחרונה. ושוב פעם זה קורה, ואתה מתחיל להרים ידיים, אתה אומר, די, חנה, עשה לי כוח עם זה. אז הכל תלוי במעשים שלנו. ולתת לכם פרופורציה איך זה עובד, אז הגמרא אומרת ככה, תנו רבנן, אדם יוצא לשוק, מה קורה אם אתה הולך למקום קצת מסוכן? יהיה דומה בעיניו כאילו נמסר לסרדיות, פירוש הדבר כאילו אתה עומד למשפט. זאת אומרת, ההסתכלות היהודית, תקשיב טוב, במידה ואתה יוצא עכשיו למקום של סכנה, כאילו תדמיין ש... לקחו אותך לשופט. אם נתרגם את זה לימינו, מי שבבידוד, זה לא, טוב, אני בבידוד, לא, לא משנה, תבין. חצי מדינה בבידוד, שטויות, אתה יודע, נעביר את זה. צריך לחשוב כאילו חס ושלום, שלחו אותו עכשיו לשופט. אומרת, הגמרא חש בראשו. מה קורה פתאום, אתה מרגיש קצת תסמינים? זה לא תסמינים, חכה, זה חש בראשו. יהיה דומה בעיניו כאילו נתנו בקולר. זה לא רק ששמו אותך אצל השופט, גם לקחו אותך למעצר. לקחו אותך למעצר. לא הלך על ישראל, תחשוב מה זה. בחור שלפני דקה היה בסדר, פתאום מה, מה זה מעצר? מה אני עושה? איך אני עושה? דפני, אתה חייב לעשות משהו להציל אותך. אם היה חס ושלום, היית נכנס למעצר, היית עולה לוקח ימיד קשה להורים. תקשיבו, אני צריך עורך דין, שיעזור לי, תצילו אותי, אני לא נשאר פה, לא שייך. אז אם אנחנו לוקחים את זה כדרגה שנייה, לא רק שהוא בבידוד, הוא גם יצא חיובי. אז כאילו, עכשיו הוא נמצא בקולר. עלה למיטה, אומרת הגמרא, ונפל למשכב. לא רק סתם כאבי ראש, זה יש לו כבר תסמינים. יהיה דומה בעיניו כאילו אהלו לגרדום לדין. חס ושלום, תחשוב, מעלים אותך עכשיו לדין. זהו, יוצא גזר דין, אתה יכול לעשות להרער, אתה תיקח אולי עורכי דין טובים יותר. במצב כזה, אומרת הגמרא, שכל העולם שעולה לגרדום, אם יש לו פרקליטים גדולים ניצול, אם יש לו פרקליטים גדולים ניצול, ואם לא ולא ניצור, ואלו הם פרקליטים של האדם, שואלת הגמרא, ויונה, תשובה או מעשים טובים, תשובה או מעשים טובים. אז כל אחד מאיתנו צריך לחשוב איך אני יכול לאסוף
איך אני יכול לעשות יותר מצוות, יותר מעשים טובים? ואני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, כי לצערי הרב, אני אומר את זה לעצמי, לפעמים אתה יודע, בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות. חז"ל אומרים, נשתברו הלוחות, פירוש דבר, היו הרי שני לוחות. לוח אחד היה בין אדם למקום. מצוות בין אדם למקום, בינינו לבין בורא עולם. לוח שני, מצוות בין אדם לחברו. יש רוצים לומר שנשתברו הלוחות, פירוש דבר, כל אחד תפס לו איזה לוח. אז מישהו אדם דתי, דתי חרדי, אז מן הסתם הלוח הזה של בן אדם למקום מאוד טוב אצלו. והוא מקפיד קלה כבחמורה, ברוך השם, באמת, אתה רואה את איזה יופי, זה מצב אדיר. מדקדקים על כל קוץ, ולא הכשר הזה והכשר הזה, ולימוד תורה, וכל כך הרבה אפשרויות יש לך היום. אבל מה עם הלוח השני? מה עם הלוח השני של בן אדם לחברו? כי תכף נדבר גם ההפך, יש אנשים שלא קשורים לתורה ומצוות. יהודים טובים, יהודים טובים. פעם רב לוי יצחק מברדיצ'ב שמע על יהודי שהגיע לגיל 70 ופשוט הפך להיות מומר. לא ירד מהדרך, נהיה מומר בגיל 70. הוא שמע את זה, הוא פנה לבורא עולם, אמר ריבונו שלם, תראה איזה ילדים יש לך. תראה מה זה אפילו יהודי פשוט. 70 שנה נלחם עם היצר הרע שלו! 70 שנה נלחם! עד שיצר הכריע, הוא נלחם, נלחם. כמה כל בחור כאן נלחם. כמה כל בחור צריך להילחם. כמה כל אחד מאיתנו צריך להילחם, אבל צריך להבין שיש מלחמה. זה לא יבוא לנו בקלות, זה לא יבוא אתה יודע, שאני לא אצטרך להתאמץ. אז נשתברו הלוחות, כל אחד לקח לו איזה לוח אחד, אז אנשים הפחות דתיים, אז יכול להיות שבן אדם החברו שלהם, זה מקסים, הוא אומר, שמע, אני אדם טוב, אני לא פוגע, אני לא גונב, אני אדם טוב, נכון, הוא אדם טוב. אבל אתה לא יכול להעלים עין. מבין אדם למקום, בשבת. וקשור בטהרת המשפחה, אנחנו לא מבינים אחרי את הדברים האלה. סליחה שאני אומר את זה, אבל כאילו, כל אחד מאיתנו צריך להבין. והלימוד זכות הכי גדול שבאתם, אף אחד לא מבין. אנחנו לא מבינים מה הדבר הזה, מה... אני זוכר שהפעם היה לנו סמינר בלוס אנג'לס. ונתנו לי לתת שיחה על שבת, ואני זוכר שפעם אמרתי בתמימות כזה, אתה יודע, שחילול שבת, חס ושלום, זה יותר גרוע מלשרוף ספר תורה. כי שריפת ספר תורה זה איסור מסוים בתורה, אבל חילול שבת במזיד, זה הכי גרוע בעולם, זה סקילה. אנשים לא יאכלו חמץ בפסח, חס ושלום, חס ושלום, מה, אני יהודי? אבל זה רק כרת, לא רק, אבל זה כרת. חילול שבת הרבה יותר חמור, הרבה יותר חמור. כל עם ישראל שלא שומר שבת, הם עושים את זה כי הם לא יודעים פשוט. הם לא יודעים מה המעלה של שבת ומה החשיבות של שבת. אבל כיוון שיש אנשים דתיים ששומעים אותי. שאלו פעם את הרב מבריסק, תגיד לי למה יום כיפור רוב עם ישראל שומר? רוב עם ישראל צם, ולמה שבת פחות? זאת אומרת, זה הכל תלוי בנו. הכל תלוי בנו. כי יום כיפור, אתה רואה איך אנחנו, תראה, בתפילות ונעילה וכל אחד מפחד ו... אין נורא עלילה! אבל שבת, חס ושלום, יכול להיות עליה שבת. כל שבוע, אני מנסה להעביר את זה. בגלל זה, ההשפעה היא החוצה. אז כל אחד מאיתנו צריך להתחזק במה שהוא יכול להתחזק, מה שאתה יכול להתחזק. זו נקודה עיקרית, אם כבר הזכרתי את זה, אני אגיד את זה עכשיו, שנה שעברה סיפרתי לכם סיפור. שאותי מאוד ריגש, אפרופו בן אדם לחברו, כי אני חושב שאני, לא משנה איפה אנחנו אוחזים, כיוון שנתגלה העוון, נתגלה הסיבה שלא נבנה בית מקדש, בגלל שיש שנאת חינם. אני אומר לך, סתם בקורונה, אני צריך להתפלל ככה, אתה יודע, בצד. אני עומד עם מסכה ומתפלל. אני אומר לעצמי, למה שמסע לי את זה? כאילו, מה קרה? מה עשינו? ואני אומר לעצמי, תראה, בורא לנו סגר כביכול את בית המדרש, סגר את בית הכנסת. אז היה בזמן שהתפללנו בבתים. שם לי מסכה על הפנים, ביטל לי שיעורים. בורא עולם אומר, חשובה התורה, ברור שהתורה היא חשובה, הדבר הכי חשוב בעולם. אבל אני רוצה את הלב שלך, אני רוצה שתאהב כל יהודי.
אני רוצה שתפסיק עם השנאת חינם הזאת, עם זה שעשה לך ככה ועשה לך ככה, ואני אומר את זה כי כל אחד יחשוב לעצמו אם יש מישהו שאתה שונא אותו, כועס עליו. אל תחשוב מוצדק, לא מוצדק, זה שקר אחד גדול. סיפרתם שנה שעברה שהיו, היה משפחה. משפחה עם שני בנים, אבא ואמא. האבא היה עובד לפרנסתו יומם ולילה כדי לפרנס את המשפחה, היה מצב מאוד קשה, הוא השתדל, 3 משרות מצידי ביום, עובד מבוקר עד לילה, אבל מצב היה לא פשוט. כשהבן הבכור נקרא לו יעקב, הגיע לגיל 21, האבא לקח אותו לשיחה. אומר לו, יעקב יקירי, תקשיב חמוד, אני כבר לא יכול לפרנס את כולכם, תעזור לי. אתה הבן הבכור, אתה יודע, צא לעולם, תתחיל לעבוד. פה באזור שלנו אין עבודה, אבל תלך לעיר הגדולה, תלך לעולם הגדול, אתה בחור מוכשר, אתה תצליח. ויעקב אמר, אני אעשה את זה. ויעקב יוצא לעולם הגדול, וברוך השם, השם מצליח דרכו. בכל מקום שהוא נוגע הוא מצליח, הוא מתחיל לעלות בדרגות, הוא מתחיל לאט לאט להרוויח כסף. בהתחלה הוא שלח להורים, עם מכתב תודה. הכרת אותו על כל מה שהם עשו עבורנו. ההורים שלנו. הוא שלח להם קצת כסף כתודעה. ואז בשלב מסוים אתה יודע שהכסף מתחיל, אז האדם מתעולה, מתעלה, מתעלה, וכבר פותח עצמו חברה, הוא מצליח מאוד גדול. והשנים עברות, ולאט אתה מתנתק במשפחה, בכל זאת, אתה יודע, הוא גר לו במנהטן, בניו יורק, הוא מצליח בקנה מידה, אין לו זמן עכשיו למכתבים עכשיו להורים, בסדר, סתם אבא עוזר שם. לאחר מספר שנים הבן היותר צעיר יוסף, יוסף אבי בן היותר צעיר, גם הוא הגיע כבר לפרקו, אמר לו, אבא יוסף, קשה לי לפרנס את כולכם, עשה טובה, אתה בחור רציני, אתה בחור בוגר, צא לעולם, צא כמו אח שלך יעקב, תתחיל לעבוד, תתפרנס ותצליח בעזרת השם. יוסף יצא גם הוא, אבל הוא לא היה מוצלח כמו אח שלו יעקב, הוא פחות הצליח, פיתרו אותו מפה, הוא לא מצליח משם, עד שיום אחד הוא חשב, רגע! יש לי אח יעקב, יש לי אח מצליח, אני אלך אליו! הוא מראה איפה הוא נמצא, איפה החברה שלו נמצאת, הוא לקח רכבות, טרמפים, אוטובוסים, הוא מגיע למשרד של יעקב! יש פקידה בכניסה. הוא נכנס למשרד, אומר לפקידה, שלום, קוראים לי יוסף, אני אח של המנכ״ל, אני רוצה להתחיל לעבוד פה, תגידי לו שאני הגעתי. אומרת לו המזכירה, חכה שנייה, אל כבר אני אכנס. היא נכנסת פנימה. כעבור 2 דקות היא יוצאת ואומרת לי, יוסף, אני מצטער, המנכ״ל אמר שאין לו שום אח, כנראה טעית. אבל מה זאת אומרת? רגע, המנכ״ל קוראים לו יעקב? קוראים לו ג'ייקוב. בעברית זה יעקב, כן, קוראים לו יעקב. אבל אז תגיד לו, תגידי לו שאח שלו יוסף נמצא פה, מה זה השטויות האלה? תגיד לו שאח שלו יוסף נמצא פה! אבל הוא חכה שנייה. היא נכנסת שוב, היא יוצאת אחרי 2 דקות, אומרת לו, אני מצטערת, אבל המנכ״ל אמר שהוא לא מכיר אותך, להתראות, בבקשה לצאת! אני אצטרך לקרוא לביטחון אם לא! יוסף לא חושב פעמיים, הוא מזיז את המזכירה, דופק בדלת, נכנס פנימה, רואה את אח שלו יושב כזה על כיסא רציני, מסתכל לו בעיניים, לו, יעקב! תגיד מה, אתה בסדר? מה קרה לך? אח שלו יעקב מסתכל עליו חזרה במבט קשוח ואומר לו, צא מפה, אני לא מכיר אותך. יוסף בעצבים, הופך את השולחן, יוצא החוצה, חוזר לחפש את עצמו. חודשיים לאחר מכן הם מקבלים 2 מכתב מהאבא שהמצב לא טוב, האבא חולה מאוד מאוד, מתקשרים לבית החולים לבוא להיות ליד האבא. 2 אחים לא חושבים פעמיים, כל אחד בדרכו, מוצא את הדרך חזרה הביתה. כאשר יוסף הגיע ראשון, יוסף הגיע ראשון, הוא יושב ליד אבא שלו ואבא שלו מלטף אותו, יוסף הבן שלי, יוסף, יוסף כמה אני אוהב אותך, יוסף תודה שבאת, מה שלומך, תספר לי. 2 דקות לאחר מכן יעקב מגיע, מתיישב מצד שמאל לאבא. אבל האבא מתעלם מיעקב. האבא רק מסתכל על יוסף. יוסף חמוד שלי, אתה צריך משהו, דבר עם אמא, מה שאתה צריך היא תיתן לך. הוא מדבר איתו ומדבר איתו ומדבר איתו, עד שיעקב מאבד סבלנות, אומר לו, אבא, גם אני פה! מסתכל עליו האבא ואומר לו, יוסף זה הבן שלי! ואם אין לו אח,
אז אתה לא הבן שלי. יוסף זה הבן שלי. ואם אין לו אח, אתה לא הבן שלי. אנחנו צועקים לבורא עולם אבינו מלכנו. מתחננים רחם עלינו כרחם אב על בנים. אומר לנו בורא עולם, אני אומר את זה לעצמי להתחזק, אומר לך בורא עולם, תדע לך, אם הבחור הזה בכיכר, זה בלי הכיפה, עם העגיל, הוא לא אח שלך. אז אני לא הבן, אתה לא הבן שלי. אם הבחורה הזאת שלא התקבלה לסמינר, היא לא אחות שלך. אז אתה לא הבן שלי. אם האברך הצדיק שיש לו בן שחולם ומתמודד איתו יומם ולילה, לא אח שלך, אז אתה לא הבן שלי. אם הבן אדם שנמצא בכלא ועשה טעות, הוא לא אח שלך. אתה לא הבן שלי. וכל אחד מאיתנו צריך לפשפש במעשיו כמה אנשים הוא שם בצד. ואם הם לא אחים שלך, לא החברים הטובים שלך, זה לא חוכמה, אנשים ששונים ממך. הם גם הבנים שלי, אומר בורא עולם, איך אתה מעז לדבר אליהם? אז גם אם לא חושבים אחרת ממך, גם אם נראים אחרת ממך, אל תבוא לבקש ממני כלום, כביכול, אומר בורא עולם, כי אם הם לא אחים שלך, אתה לא הבן שלי. ופה כל אחד מאיתנו צריך את החשבון נפש שלו. ואני אגיד לכם את האמת, אני לא רואה לדבר על הדברים האלה, אבל אני תמיד חושב, כאילו אני לא אוהב לדבר, אתה יודע. בגדול, בוא נחשוב על הבית שלנו אפילו. יחס בין אחים ואחיות, בין הורים לילדים. הילדים מתמודדים, ההורים צריכים לדעת שהם כמעט בגדר אנוסים. אנוסים. הם צריכים את התמיכה שלנו. צריך לשמוע מי עובד סוציאלית אחת שעוסקת עם נערות במצוקה. היא אמרה לי, תדע לך, יצא לי לדבר עם בנות שעברו חיים ממש קשים. זה לא נתפס שבחורה בת 17, 16 עברה כל כך הרבה בחיים שלה, כל כך הרבה התמודדויות שלא נתפס בכלל. והיא שאלה אותה, תגידי לי, מה עזר לך? מה עזר לך לשרוד, לעבור את זה? היא אמרה שהיה לה, קוראים לזה בשפה, דמות מטיבה. דמות מטיבה. מה זה דמות מטיבה? דמות שזה לא משנה מה ההגדרה שלה, מי בדיוק, האמא, חברה, שכנה, דודה, מורה, יועצת, זה לא משנה מה. אבל היו שני דברים, כמכנה משותף, שני דברים. האחד, הדמות הזאת היא לא שפטה אותה. הדמות הזאת לא שפטה אותה כל הזמן, את לא בסדר, את לא בסדר, את לא בסדר. אז הדמות הזאת לא שפטה אותה, דבר ראשון, דבר שני, היא לא ויתרה עליה. היא הייתה שם לצידה, היא לא ויתרה עליה. אז אני אומר, גם אם אין לנו כזאת דמות בחיים שלנו, אנחנו חייבים להיות הדמות הזאת בשביל עצמנו. א', אל תשפוט את עצמך כל הזמן, נכון, אני צריך להרגיש שכאילו שרדיות והכל נכון, בסדר? הוא עלה לגרדום, אבל הגמרא בהמשך אומרת משהו שיכול להפוך את כל החיים שלנו. הגמרא באותו מקום אומרת, אמרנו פרקליטים מעשים טובים, אומרת הגמרא ככה, ואפילו 999 מלמדים עליו חובה. תחשוב עכשיו, אדם צריך עכשיו פרקליטים, נכון? הוא צריך פרקליט. אומרת הגמרא, תקשיב בהמשך למה שאמרת לך, לזה שהפחדתי אותך. אתה חייב לקחת לך בידיים, אתה לא יכול להמשיך את החיים שלך. ברור שמסוכן, אתה חייב לחזור בתשובה ולעשות מעשים טובים, ברור. אבל, אומרת הגמרא, תדע לך, בוא תסתכל על עצמך בעין נכונה, חמוד שלי. תסתכל לך, בורא עולם, אוהב אותך. הוא אומר, אפילו 999 פרקליטים קטגוריים כנגדך. ואחד מליץ עליו יושר, רק אחד הוא הסנגור, לא מצאו שום דבר טוב שעשית בחיים שלך, חוץ מדבר אחד. אומרת הגמרא, אם אפילו אחד, ניצול. 999 עבירות! מצווה אחת! אתה ניצול.
ממשיכה הגמרא ואומרת יותר מזה, אמר רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי, אפילו 999 חלקים של אותו אחד, גם הסנגור מה שנקרא, מצאו עליו חגיגה, חביבי. גם האחד שיש לך, המסכן הזה, כולו גמור, 999 חלקים בו על הפנים. בכל זאת, אחד מיני אלף, מצאו בך משהו טוב. ניצול, תראה איך בורא עולם מסתכל עליך, חמוד שלי. ברור שאנחנו מצידנו צריכים לעשות כל המאמץ, אין פה משחקים. אני חייב לתת את כל הכוחות. אל תשאל מה המינימום שאני צריך לעשות. תשאל מה המקסימום שאתה מסוגל לסחוב. אז ככה אני צריך להסתכל על העולם מצד אחד. מצד שני אני חייב להיות הדמות המטיבה לעצמי. אני סיפרתם פעם ששמעתי על אישה שעברה דיכאון. דיכאון קשה, הייתה מורה. מאוד מצליחה, מאוד הכל בסדר, ובשלב הזה נכנסה לדיכאון קשה. סיבות כאלה ואחרות, ובשלב מסוים היא ניסתה, היא הלכה לפסיכיאטרית שאמרה לה, טוב, אין מה לעשות, זה כדורים, לא, חצי מהעולם לוקח את זה. היא קצת הזדעזעה, אמרה, רגע, שנייה, אני לא יכולה לעשות משהו בלי כדורים, אמרו לה, את רוצה, תנסי. היא אמרה לה, פסיכיאטר, תני לי חודש. בחודש הזה היא אמרה, היא עשתה שלושה דברים. דבר ראשון, היא אמרה, אני שמתי משפטים מחזקים שיעודדו אותי קצת. נקרא לה יעלי, יעלי, כל הכבוד לך. יעלי, את מורה מקסימה, את אימא מדהימה, אימא, את נלחמת, את פייטרית, את לא מוותרת. משפטים מחזקים. דבר שני, אומרת, הצעתי קצת פעילות ספורטיבית, עשה לי טוב, הייתי שומעת הרצאה, לפעמים משפט אחד מההרצאה. אתה מרגיש כאילו בורא עולם מדבר אליך. ודבר השלישי, אמרה, הייתי עומדת מול המראה, לפני שהייתי הולך לישון, הייתי אומרת לעצמי שלושה משפטים. משפט אחד, יעלי, אני גאה בך. ואני חושב שכל אחד מאיתנו צריך קודם כל להיות גם גאה בעצמו. אני יהודי, אני משתדל. אני נלחם, אז מה אני נופל, אבל אני משתדל מה שאני יכול. תחשוב מה זה כל יהודי בעולם בכלל. כל שכן אני מדבר פה לבני תורה, תחשוב מה זה. אנשים שבאמת מוסרים נפש על התורה. יש פה בעלי תשובה, יש פה בעלי תשובה. אנחנו לא מבינים בכלל מה זה בעל תשובה. שעזב מול המשפחה, אף אחד לא מפרגן לו בדרך כלל, אף אחד לא מוחא לו כפיים, תמיד מנסים להוריד אותו, להחזיר אותו חזרה. קרה לך משהו וכן הלאה, הוא מתמודד! כל אחד מאיתנו צריך להעריך, קודם כל תהיה גאה בעצמך, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. אז דבר ראשון, יאללה, אני גאה בך. תגיד זה לעצמך, אני בורא עולם גאה בך, אני אומר לך. הדבר השני, אומרה, יאללה, אני סולחת לך. אני חייב ללמוד לסלוח לעצמי. כי נכון שאנחנו בתשעה באב, אבל חז"ל אומרים שתשעה באב נקרא מועד. מועד זה יום טוב, לא אומרים תחנון. לכאורה זה יום של תשובה, יום של אני צריך לפשפש במעשים שלי. הייתי צריך, כמו יום כיפור, כל הזמן וידועים. לא, לא אומרים וידוי אחד אפילו. זה יום של מועד. כי גם נחרב בית מקדש, אז עכשיו בבית קודש הקדשים, אז הקרובים מאורים זה בזה, כמו שחזן אומרים, זאת אומרת, סימן טוב. סימן טוב שבורא עולם מביא, לא כי בסדר, אנחנו לא בסדר. צריך לשפר את המעשים, אבל בוא נעשה את זה עם חיבוק. בוא נעשה את זה עם אהבה, בוא נעשה את זה עם באמת יד ביד אחד עם השני. לכן הוא אומר, בורא עולם, בוא תהיו ביחד, אני מוכן לוותר על הכל, אבל תהיו ביחד, כאילו תהיו באחדות, תפסיקו, אל תלכלכו אחד לשני. אפשר להיות לחלוק בדעות, זה לגיטימי, אין דף בגמרא בלי מחלוקת, זה לגיטימי מחלוקת. לגיטימי שלא נסכים על כל דבר, אבל אנחנו צריכים לאהוב אחד השני, זה לא סותר, זה לא קשור. אני לא חייב להסכים איתך, להפך, אני רוצה שתסביר לי למה אני טועה אולי אפילו. תנסה להראות לי את הדרך שלך בעולם. לכן הנקודה הזאת היא הנקודה השלישית שהייתה אומרת לעצמה, א', אני גאה בך, ב', אני סולחת לך, ג', יעלי, אומרת, אני מחויבת לך. מחויבת, כלומר, אני לא עוזבת אותך. אתה לא עוזב. את לא עוזבת. כל אחד מאיתנו ברור שמתמודד, ברור שיש עליות וירידות וקשיים. אבל יש תקנה לכל אחד. לא סתם הגמרא מספרת על נבוזרדן. שר הטבחים, אתה מבין מה זה? שולח אותו נבוכדנצר פה לארץ. הוא רוצח, כך אומרת הגמרא, על בקעה אחת.
210 ריבו. זאת אומרת 2,100,000. בן אדם שרצח 2,000,000 איש, בירושלים 94 ריבו, 940,000. עד שהדמים, תבין את זה, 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 חול, זה חיית אדם לכאורה. עד שגם לרוע יש, אתה יודע, יש קיבולת, כבר לא מסוגל יותר, אז הדמים זורמים. עד שמגיעים לעזרה והם נוגעים שם בדמים של זכריה הנביא, והוא רואה את הדם של זכריה מבעבע, תוסס. הוא שואל את חכמי ישראל שיש שם, מה זה הדם הזה על הרצפה שהוא תוסס? ניסו להתחמק. אמרו לו, זה דם של זבחים ששחטנו לא נכון, לכן זה ככה תוסס. הוא מביא בהמות, שוחט אותם, אמר לו, זה לא אותו דם. תגידו לי עכשיו מה זה אם לא אני סורק את בשרכם מבשרות של, מסריקות של ברזל. אז הם מתוודים, אמרו לו, עשינו טעות. היה לנו נביא שהוכיח אותנו שם זכריה והרגנו אותו. היה קשה לנו לשמוע שאנחנו לא בסדר. לפעמים קשה לנו לשמוע שאנחנו לא בסדר. עשו לי טובה, זה הדרך היחידה להשתנות. מהיום מישהו מאיר לכם. רב, אשתך, בעלך, הילדים, לא משנה מה. השם אמר לו להגיד לך את זה. ואז אותו נבוזרדן אומר, בא, אני ארגיע את הדם הזה. הוא לוקח סנהדרין גדולה, 71 איש ורוצח במקום. והאדם לא נרגע. סנהדרין קטנה, 23 איש, רוצח, אדם לא נרגע. לוקח בחורים, בחורות, תינוקות של בית רבן, הוא רוצח על אדם, ואדם לא נרגע. ואז הוא פונה לזכריה ואומר לו ככה, זכריה, זכריה, הרי טובים שבהם איבדתי, וכי אתה רוצה שאיבד את כולם? הוא פונה כביכול אדם, הוא אומר לזכריה כאילו, או שאדם מפסיק לצעוס, או שאני רוצח פה את כולם, תבין את הבן אדם. ואדם נח. עכשיו שימו לב טוב, באותו רגע, אתה יודע מה קורה לו? אותו שר צבא, אותו רוצח המונים, אותו, תבין מה זה, זה, אנחנו לא קולטים מה זה המעמד שהיה לו שם. עושה אחד ועוד אחד, והוא אומר לעצמו, אם על נפש אחת, תראה איך בורא עולם מקפיד על בן אדם אחד. חס ושלום, תחשוב מה זה, יש קונה עולמו בשעה אחת, אז אותו דבר. מאבד יהודי אחד, כאילו איבד עולם הוא לא... הוא עושה קל וחומר, יואו, תראה מה זה, אם בורא עולם כביכול כועס על נפש אחת שרצחו, מה הוא יעשה לי, הוא אומר? רצחתי פה מיליונים! קם, כותב צוואה, שולח את זה, ומתגייר. ואומרת הגמרא, נבוזרדן גר צדק! אתה מבין את זה? תחשוב לרגע, תחשוב מה הוא עשה הבן אדם הזה. הבן אדם הזה מתגייר לא כשעם ישראל, אתה יודע, בשיא תפארתו. יש לו מעמד, הוא שר צבא, הוא רמטכ"ל, הוא יכול לחזור, הוא אין אימפריה עכשיו. עם ישראל רדוף, מוכה, רוצחים אותו עכשיו. מה אתה מתגייר? יקיריי, נבין את זה, זה רגע שמשנה חיים. זה רגע של אמת. זה רגע שהוא יכול להגיד לעצמו, הנה, אתה רואה, רצחתי, והוא נרגע אדם. כאילו הסכימו איתי משמיים. אם אדם רוצה תירוצים להצדיק את המעשים שלו, יכול למצוא מלא. נבוזרדן יכל להצדיק את המעשים שלו, בבקשה, הנה, אתה רואה, אדם נרגע, בבקשה. הנה, הראיתי לכם, אתה רואה, אני צודק, משמיים הסכימו איתי. לא, הוא עושה ההפך, יש לו נקודת אמת שמתגלה ברגע הזה, מחליט, אני חוזר בתשובה. אני מתגייר נגד כולם, נגד כל העולם, מה אתה עושה? וזאת היא העבודה של כל אחד מאיתנו. אם יש לנבוזרדן תקנה, אז ברור שלי, ברור שלי. לכן החז"ל מונים רשימה שלמה, רחב, שמתגיירת, זוכה להתחתן מיהושע, מעמידה 8 נביאים ממנה, יתרו, שעבד כל עבודה זרה שבעולם, מתגייר, חתן שלו זה משה רבנו. אני מביא לך אנשים בכוונה שלא היינו חושבים שהתגיירו. יוסף משיטה, תקופת הבית, עוד פעם, עושה עבירות נוראיות, הוא מתגייר, לא מתגייר, הוא חוזר בתשובה באותו רגע, והוא מזומן לחיי העולם הבא. אחרי זה גם נרון קיסר מתגייר, יוצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. לכל אחד יש תקנה, לי יש תקנה, רק אני צריך להחליט, די עם השטויות. אני חייב להחליט, אני לוקח את עצמי בידיים. לא שייך להמשיך את החיים איך שהם. יום תשעה באב זה היום שבו נולד המשיח שבי.
שיכול להרים אותנו, שיכול לשנות אותנו, לפתוח דף חדש. אנחנו לא בוכים על מה שהיה, די, מה שהיה היה, הבעיה שאני ממשיך במעשים שלי. אני הבטחתי שאני לא עושה את זה יותר, אבא אתה עושה את זה. אני עדיין שונא חינם, אני כל אחד מהעבירות שלו. יש לך הזדמנות היום לעצור. היום אנחנו הגענו הכי נמוך שאפשר. היום לא זכינו שיבנה הבית, סימן שגם הכי נמוך. היום אנחנו ברצפה, אבל כדור שנופל, מקבל מכה מהרצפה, ואחרי זה הוא עולה. אחרי תרשו לי לסיים רק דבר אחד. יש פסיקתא שכותבת כך, כיוון שהגיע ירמיה לנהר פרת. ירמיה הוא הנביא של בית ראשון, הוא מלווה את הגולים לנהר פרת ולבוזרדן, שאל אותו, אתה רוצה לבוא איתנו? אם טוב בעיניך לבוא איתי לבבל? חשב ירמיה בליבו, ירמיה עושה חשבון נפש, אם אני הולך אני משאיר את כל אלה שעדיין בארץ לבד ואין מנחם לגלות הנשאר בהם. והוא מחליט לחזור חזרה. נטלו הגלויות עיניהם, כל הגולים, תחשוב, איבדו משפחות, איבדו ילדים, איבדו חברים. הם רואים את ירמיה חוזר וגאו כולם בבכייה. גאו כולה בבכייה וצבחו רבנו ירמיה, הרי אתה מניחנו, אתה עוזב אותנו כאן. שם בחרו שנאמר על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו. ענה ירמיה ואמר להם, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת עד שאתם בציון לא הייתם גולים. אם הייתם בוכים בכייה אחת שצריך, לא חוכמה לבכות אחרי! לא חוכמה לבכות אחרי שקורה אסון, שחס ושיש מגפה, יש מלחמה, ילדים יורדים מהדרך, קרה אסון כזה, מחלות כזה, זה לא חוכמה עכשיו לבכות! עכשיו הרבה יותר קשה לשנות, לפני! תבכה בכייה אחת היום! אתה יכול לחזור לעצמך המון בכיות אחר כך! ובכייה זה משהו שאתה יודע, ואף אחד איתנו לא יודע, מה זה לבכות, למה שאני אבכה, זה קשה. אבל כל אחד מאיתנו יושב עם עצמו, ויבין שבכי זה משום נבוכים מבארץ, אני לא יודע לאן ללכת, אני אומר לך את האמת, מורה עולם, אני מבולבל, אני כבר לא יודע מה אני, אני לא יודע כלום, אני מנסה מה שאני יכול. יום הולך טוב, יום יומיים לא, כאילו די, אבל אני אמרתי לך בתחילת השיחה, אם לא תעזור לנו מורה עולם, לא יישארו לך חיילים חס ושלום. כולם מנסים, כולם נאבקים, אבל זה קשה, מורה עולם. אז מורה עולם מעריך את כל ההשתדלות שלנו, רק הוא מחכה לנו, הוא מחכה לנו. לכן יש לנו הזדמנות היום לשבת ולבכות על חורבן בית מקדש שנובע מהמעשים שלנו, של שנאת חינם בעיקר. ואם שנאת חינם זה לא הבעיה שלנו, אז כל אחד צריך לפשפש במעשיו. אני לא יכול להגיד לכם בכלל מה לעשות, כי אני צריך בעצמי להתחזק. אבל למדנו שאפילו התחזקות קטנה שווה, זה לא הכל, לא כלום. מליץ אחד מיני אלף, אפילו אחד מיני אלף, כל הכבוד. תהיה גאה בעצמך, תסלח לעצמך. ואתה לא מוותר על עצמך. את לא מוותרת על עצמך, לא משנה מה יצר הלוחש לנו באוזן, לא משנה מה קורה לנו, לא משנה עליות בירידות, לא משנה מה צופים לנו התחזיות, מה שנקרא, אנחנו הולכים עם בורא עולם, אין עוד מלבדו, ורק ככה. אני אסיים מה שאמר המשגיח, רבי מאיר חודש. הוא אמר ככה, אם אתם חושבים שהשיחה שמסרתי כעת נגמרה, הרי טעותי בידכם. כעת מתחילה השיחה העיקרית. שיחת האדם עם עצמו. שבו עם עצמכם, דברו, תחשבו, יהי רצון שמעט אור יתחרבה מן החושך ונזכה בעזרת השם לביאת משיח צדקנו ובניין בית המקדש, במהרה בימינו, אמן.